האהובה שלי, אז לא כל יום חוגגים יום הולדת, ולא כל יום חוגגים יום הולדת 40. אז אני אוהב אותך, ויש כמה אנשים שמאוד מאוד אוהבים אותך, שרצו לאחל לך מזל טוב. אז בואו נראה. לילך, ביתי הקטנה, את גדולה מהחיים. אני כל כך גאה בך, ואני מאחל לך רק טוב בחיים, ואת בכיוון הנכון. ומזל טוב במלאת לך, כך וכך אביבים, שרן לא ידע כמה, ורק בריאות, ותמשיכי ככה, תגיעי רחוק. את ורן מנהלים חבל על הזמן. וגיל שלא נגיד, אנחנו מחכים לו שכבר יצא איתנו לטיולים. אז שיהיה הרבה מזל טוב ובריאות. לילו, אהובה שלי, ילדה שלי, מזל טוב ולהולדתך 40. קשה להאמין כמה מהר השנים עוברות וכמה יפה גדלת והפכת להיות אישה חזקה, חכמה ומלאת לב. אני גאה בך על כל מה שאת ועל כל מה שיצרת בחיים שלך. מאחלת לך שנה מלאה באהבה, בריאות, שמחה והגשמה, שתמשיכי לצמוח, לצחוק ולהאיר את כולם סביבך. אוהבת אותך יותר ממה שאפשר היה לחשוב, על כל האהבה והנתינה שלך, ואיך שאת מגדלת את גילגול, ואיך שיש לך משפחה שמחה ומיוחדת, וכולנו אוהבים אותך, ואני במיוחד אוהבת אותך. לילך, הרבה מזל טוב. אוהבת אותך, אמא. לילכוש, מזל טוב עד 120, בריאות ונחת, זוגיות, אחווה, גדלות הילד בנחת. מאחלת לכם את כל הטוב שיש, אמן, האהובה שלי. לילך, מזל טוב, עד 120, בריאות ונחת ושמרי על העט. לילכוס, מזל טוב לילך, עד 120, לילך, יש כל כך הרבה דברים להגיד עלייך, כמובן רק דברים טובים, דודה, אחות, גיסה, בת, אישה, אין, זאת שיודעת לעשות הכל מהכל, אפילו להרכיב חללית את יודעת, הכל את יודעת בקיצור. אנחנו מאחלים לך המון מזל טוב ולמולדת עגול, שתעשי את הדברים שאת אוהבת, שתמשיכי ליהנות מהמשפחה, מגיל, מרן המקסים, תמשיכי להכין אוכל טעים, וזהו, מאחלים לך את הכי טוב שיש בעולם הזה. מזל טוב, אוהבים אותך, עד 120. מזל טוב. ללילכוש שלנו. המדהימה שלנו. המון מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך ורוצים לאחל לך המון מזל טוב. בריאות, אושר, הצלחה. המון נחת. הכי חשוב זה נחת. ובריאות. הכי חשוב בריאות. ובעזרת השם תביאו לי עוד כמה אחיינים קטנטנים שלנו. וזהו, ממני, מליצ'י, מדביר, אוהבים אותך מלא. שרק תהיי מאושרת לכל החיים. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת ללילוש. חיים שלי, מזל טוב. ציפור קטנה ביקשה שנכין לך ברכה גדולה. אז אני מאחלת לך המון מזל טוב. ושתגשימי. ושתמשיכי לשאוף גבוה. ושהזוגיות שלכם תמשיך להתרומם, ושתביאו לגילגול חבר, ומה עוד אני יכולה לאחל לך? תמשיכי להיות הוונדר וומן שאת, כי באמת שאת מדהימה, ואת מצחיקה, ואת אוהבת, ואת נותנת מלא, אם זה בעצות, אם זה בחיבוק, אם זה בכל מה שאת יודעת להכיל. אני באמת מאחלת לך שכל משאלותייך יתגשמו ושנמשיך לבלות יחד. אוהבת אותך. לילך אהובה שלי, גיסתי המדהימה, שיהיה לך המון מזל טוב. ים של אושר, בריאות, שמחה, זוגיות איתנה. כל מה שתרצי, כל מה שאת מאחלת לעצמך, שתממשי את כל השאיפות שלך, שנמשיך לצחוק וליהנות, ואתם מדהימים. את מדהימה, רן מדהים, גילגול המקסים, המדהים, לטרוף אותו. זהו חיים שלי, כל הכבוד לרן,
אני מנסה שנעשה את הברכה הזאת, רציתי לעשות את כל המשפחה, וכל הזמן אני לא יוצא, כן יוצא, זה לא בבית, כן בבית, אמרתי אני עושה לבד וזהו. אז אני אוהב אותך גיסתי היקרה, והמון המון מזל טוב. לילו יפה שלי, מלא מזל טוב, אושר, שמחה, אהבה בלב, נחת, שלווה, מירנוש ומגילגול הנסיך שאני מתה עליו. איקי ורסה, טוב שנולדת, גוניידת כזום, ג'נם בנם, I love you. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ללילו. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ללילו. חג לשמח וזרע פורח, היום יום הולדת ללילו. מאמו שלנו, יום הולדת 40, מטורף. Been there. כן. אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שאפשר לאחל. באמת, את בחורה כל כך מהממת, מלאת תשוקה, מלאת כל טוב רק לעולם, ואנחנו מאחלים לך שאת כל מה שאת נותנת את תקבלי בחזרה, שתמשיכי עם האהבה הגדולה עם רן ועם הפצ'וצ'ולו הקטן האפרוח המתוק שלך, ושהמשפחה הזאת תגדל ותמשיכו להיות מאושרים ומאוהבים, ושתגשימי את כל החלומות שלך. אוהבים? לי לא נתנה ברכה כזאת ליום הולדת 40 שלי, אני אומר לך. מלא אוהבים. ביי. ליו יפה שלי, הגעת לגיל 40, חיים שלי. זהו, את זקנה כמוני עכשיו. אני אוהבת אותך ואני מאחלת לך שיהיה לך יום הולדת הכי שמח שיש, שתמיד תהיי מאושרת ויהיה לך בריאות ונחת מבעלך ומהילד ומהילדים הבאים שעברו בעזרת השם. שתצליחי בכל תחום שתרצי, בין אם זה מקצועי, בין אם זה כל דבר אחר, שיהיה לך שפע ועשירות וכל מה שאת מאחלת לעצמך. תמשיכי להיות שטותניקית ומצחיקה ומהממת, ואני שרופה עליך ואוהבת אותך, ושנמשיך להיות משפחה לנצח. Love you. מזל טוב. קוקי שרבית מהממת שלי. טייק 17, סתם. אני לא טובה בזה. רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב. רציתי להגיד לך שאני אוהבת אותך מלא מלא מלא. שאת החיים שלי. את עוגן שלי בחיים. וזהו, אוהבת אותך. מלא, אין אי אפשר לתאר פה כמה אני אוהבת אותך, אבל אני אנסה להגיד לך את זה. את משתבחת עם השנים, את מהממת, את מתפתחת, את צומחת, זה כיף לראות אותך. וזהו, אני אוהבת אותך מלא מלא מלא. שולחת לך נשיקות, לך, למלאך הקטן שלך, לבעל המהמם שלך, לג'וי. וזהו, ושנחגוג מלא השנה ביחד. I love you. מזל טוב. לילה אחי, האהובה שלי, המון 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 מזל טוב. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתהיי מאושרת, שמחה, בריאה, אמא לביאה למופת. אני כל כך אוהבת אותך ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם. לילו, מזל טוב יפה שלי, הגעת לגיל 40, וזה בדיוק הזמן ללכת לחפש את החברים שלך. סתם, אוהבת אותך, מאחלת לך המון הצלחה, בריאות, אושר לך, לבני משפחתך, לרן, לגילוש החמוד, שתמשיכו ותצליחו ותתקדמו ותתפתחו. הנה ברכתי את כולם, לא רק אותך, את רואה? ומאחלת לכם כל טוב, ולך אני מאחלת להמשיך להיות משוגעת כמו שאת, מצחיקה, בעלת חוש הומור, עושה שטויות, סרטונים, עניינים, את כל הדברים האלה. גם בגיל 90 אני מאחלת לך את זה, זה יהיה הכי מצחיק, תשלחי לי גם שאני אראה. ומה אני יכולה להגיד לך? באמת אוהבת אותך, אחות בלב, חברה טובה, בזמנת משפחה, ומאחלת לך כל טוב, ויאללה, חגיגות. לילוש, המהממת שלנו, יום הולדת 40, הנה אני כבר מוכנה למסיבה, והנה יש פה איתי עוד מישהי שמוכנה. אז מאחלים לך
מאחלות לך המון המון מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה, אהבה, הגשמת כל החלומות, ויאללה, שאני אפגש כמה שיותר. אוהבת אותך. קוקי שרביט שלנו, בת 40, מי היה מאמין? חזמן טס, איך אומרים, לא לדאוג, 40 זה ה-30 החדש. אז זהו שזה לא נכון, 40 זה 40, סתם. אז המון המון מזל טוב. עד 120 כ-20, ואני סומכת עליך שזה יהיה כ-20, אין עלייך, פיטר פן של הבנות. המון המון מזל טוב. זוגיות, המשך זוגיות מהממת, מאושרת, עם רנצ'וק המקסים. תגדלו את גילגול בנחת, באושר, בבריאות, הצלחה בכל התחומים שלכם. אוהבת אותך המון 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 המון, והמון המון מזל טוב, נשיקות. שלופית! שלופית, יא פרגית! מזל טוב לתוקה, מזל טוב ליום הולדת שלך! עד 120. הרבה בריאות. מה נאחל לאישה שיש לה הכל? מה נאחל? נאחל לך אנרגיות. יבוא יום, ניסע ביחד לפסטיבל סלסה, תשושים תשושות, קשישים קשישות, באילת, שכולנו נסיים לגדל את הילדים, ואנחנו אוהבים אותך מתוקה, מתגעגעים אליכם ממש. מה עם גילגול? הוא כבר יהיה בבר מצווה עד שנראה אתכם, וג'וי כבר יהיה עם ג'ויה, יפגוש את ג'ויה. עם ג'וינט. ג'וינט. אנחנו אוהבים אתכם מלא, מתגעגעים אליכם, ומחכים להעביר מתנה בפייבוקס. מה את אומרת? מקבלת? לא, רק ביבית. לא, פייבוקס גם הולך. של המברגה? אין שם עמלות, לא יודעת מה שמעתי, מה לא שמעתי. מזל טוב, שלופית! הרבה בריאות, נחת, רק דברים טובים. נעשה העברה בנקאית כמו פעם. מזל טוב! אוהבים. לילוש, תקשיבי. אני יודעת שזה ברור לך מאליו, שאת הבסטי שלי והכל טוב ויפה. אבל תדעי שגם אם יש זמנים שאנחנו לא תמיד הכי נפגשות, את הבסטי שלי לכל החיים לא יעזור לך. תראי, אפילו שאנחנו הולכות לסופר, אנחנו עוד לא נפרדות ואני כבר מתגעגעת אלייך. אז שתדעי כמה את חשובה לי, כי לפעמים אנחנו לא אומרות את זה מספיק. ועוד דבר שרציתי להגיד לך, שאני מאוד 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 אוהבת אותך, ושמחה שאת חברה שלי, וגאה בך על מי שאת ומה שאת, ומאחלת לך את כל הברכות הטובות שבעולם. לילך היא האהובה שלי, המון מזל טוב ליום הולדתך. אני מאחלת לך קודם כל המון המון בריאות, הצלחה, אושר, שמחה, נחת מרנצ'וק וגילגול והבאים בתור בעזרת השם. תמשיכי להיות כמו שאת, כלילה זורמת, מישהי שתמיד כיף להיות בחברתה. אוהבת אותך המון המון המון. לילך היא אהובתי היפה שחוגגת 30 עם עוד איזה 10 שנות ניסיון. המון מזל טוב יפה שלי, המון אושר ובריאות ואהבה. תמשיכי לחגוג את החיים, לרקוד סלסה, ליהנות, הרבה נחת מגילגול, הארס המושלם שלנו. אני שרופה עלייך, יום הולדת שמח. לילכוס, המון המון מזל טוב, אושר, בריאות, אהבה, כיף עם המשפחה, ושכל מה שרק תבקשי יתגשם. צ'וצ'י, תגיד מזל טוב. גם אלון. מזל טוב לילך, עד 120, אוהבים אותך. יאללה, לילך, שיהיה לך הרבה מזל טוב, תגדלי את הילד בנחת, ושיהיה לכם הרבה אושר בחיים, והרבה בריאות, והרבה שמחת חיים, ותהנו מהחיים כמה שיותר, החיים קצרים. נכון. שיהיה לכם בהצלחה בכל מעשה הדרך. אמן ואמן סלע.